הצעה צנועה, לפרס היצירה הציונית שייסדה מירי רגב, אני רוצה להגיש את האומנית מירי רגב, ואני לא צוחק. קודם כל, כמה כללי יסוד. אנחנו לא עומדים לדבר היום בכלל על מירי רגב הפוליטיקאית. אני בעצמי רחוק מלחשוב שהעבודה שלה כחברת כנסת טובה למדינה, וגם עם הרבה מהאמירות שלה אני לא בדיוק מזדהה. אז אם אתם יכולים בבקשה לשים לרגע אחד בצד את מירי רגב הפוליטיקאית, אני חושב שתוכלו להשתכנע שרגב היא האומנית החשובה והמשפיעה ביותר בשדה הישראלי היום. עכשיו אל תגלגלו לי את העיניים, אני לא מתכוון לטעון משהו פוסט-מודרניסטי כזה, כמו הכל אומנות. במקרה של רגב מדובר בהבחנה הרבה יותר פשוטה. נתחיל מזה שרגב כבר התייחסה לעצמה כאומנית. למשל בטקס פרסי התיאטרון ב-2015, כשהתייחסה לאמנים כמו השחקן גברי בנאי כשקרא לה בהמה. אני גם מותר לי לשחק. רק לכם מותר לשחק? אז גם לי מותר לשחק. גם לי מותר להרים את הכל ולהוריד את הכל. ברשותך הבמאי. תודה. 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 תודה לך. 10 ימים אחר כך בראיון למגזין את, רגב מוסיפה ומבהירה את האמירה הזו. עכשיו היו לי שתי אופציות, או להתחיל להתנגח איתם, או להגיד הרי מירה, אבל זה התחום שלך. ואז אמרתי פה, הוא שחקן, גם אני שחקנית. הוא רוצה שאני אשחק במשחק שלו, אני אחליט הפעם באיזה משחק לשחק. זאת הייתה החלטה שלי. זאת הייתה ההחלטה שלה. לעומת שרי התרבות לפניה, רגב החליטה להפוך לשחקנית ויוצרת מרכזית בשדה התרבות. רגב עושה בימים אלו את תפקיד חייה כפרפורמרית, במלוא מובן המילה. זו האינטונציה שלה, אלו הפאוזות, הגבהים והעומקים, המשלב המטורף שיצרה לעצמה. זו הדרך שבה היא מודיעה לעיתונות מראש על היציאה שלה באמצע המופע כדי להפוך אותה למופע המרכזי. יותר מזה, רגב יודעת להשתמש בסמלים יותר טוב מכל אמן שקדם לה, אולי מאז ג'ספר ג'ונס. ועכשיו אני מניח שאתם חושבים לעצמכם, אוקיי, אבל כל פוליטיקאי על במה הוא בסופו של דבר פרפורמר. רק שאצל רגב, ההופעה מול הקהל לא נועדה רק לצבור כוח פוליטי. אני רוצה לשים על השולחן שאלות שלאורך שנים החברה הישראלית פחדה לגעת בהם ופחדה להתמודד איתם. היצירה של רגב מופתית לא רק בגלל השליטה המדויקת שלה במדיום, או בגלל המורכבות של הדמות שהיא יצרה, או הדרך שבה היא משתמשת בקהל, ולא רק בגלל השאלות והביקורת שהיא מעלה, אלא בגלל הדרך שבה רגב לוקחת את כל אלה ועוד, ומזקקת אותם לרגע אחד. רגע אחד שמעניין לחזור אליו שוב ושוב, להתבונן עליו מכל הכיוונים ופשוט לחוות אותו. אם בתחילת הפרק אמרתי שאני מסתייג מהעשייה של מירי רגב כפוליטיקאית, את העשייה של רגב כאומנית אני די מעריץ. בצורה מוזרה, ואני יודע שעשיתם כבר די הרבה צעדים לכיווני, אבל תעשו איתי עוד צעד אחד קטן. יש סיכוי שרגב אפילו מובילה זרם שלם בעולם האומנות. ושזה הזרם הכי חשוב, או לפחות הכי בולט באומנות הישראלית העכשווית. ואני מדבר על אריאל ברונז, שבהחלט מצליח להעביר ביקורת חדה לפעמים, אבל באחת מהמון פרובוקציות תקע דגל לבן בתחת, ועכשיו ידוע בתור ההוא שתקע דגל ישראל בתחת. אני מדבר על גל וולניץ, שעלה לכותרות פעמיים, פעם עם חמסות פרובוקטיביות בספיר, ופעם עם הרומן שלו עם רבין שצונזר על ידי האוצרת של התערוכה בבית העיר. נטלי כהן וקסברג, שבין היתר חרבנה על דגלים וביניהם דגל ישראל, ובהזדמנות אחרת לגמרי, ביזתה את השואה. איתי זלייט, שהודיע לתקשורת שבוע לפני שהציב פסל מזהב של ביבי בכיכר העירייה בתל אביב. ושני הסטודנטים שנכנסו לרשימה הזאת. ים אמרני שכחלק מתערוכת הגמר שלו בשנקר צייר ציור מופשט בנושא ציור, שבו הופיע גם איילת שקד בעירום, והסטודנטית המסכנה מבצלאל שנקלעה לרשימה הזאת בטעות עם הגשה לקורס פוטושופ שנה א', כרזה שבו מופיע ביבי בסגנון אובמה לצד חבל התלייה מהתמונה ההיא בהפגנה נגד רבין. ונכון, בכל אחד מהמקרים האלו, העיתונות ואנשים עם אינטרס הוציאו דברים מהקשרם. הם הסיטו את הציבור בצורה לא הוגנת והתעלמו לחלוטין ממה שהיוצרים האלו ניסו להגיד. אם מעניין אתכם, תעצרו את הסרטון לרגע. אבל נחשו למי עוד זה קורה כל הזמן? ורגב לא רק מתמודדת עם כל התוקפים שלה, היא משמשת בהם בצורה מבריקה כעוד חומר גלם. כמו מיטב מובילי הזרמים בתולדות האומנות, רגב שולטת בזרם שלה ביד רמה. היא זו שבוחרת מי ומי לא חלק ממנו, היא מחליטה מי יוצג ומתי, וממש לא אכפת לה מה יש לאמנים בעצמם להגיד. לא משנה כמה כל אחד מהאמנים האלו חושב שהוא נלחם נגד הפשיזם שהיא מייצגת, נגיד. בסופו של דבר כולם רק שחקנים במחזה הגרוטסקה שלה, שמוכיח עד כמה עולם האומנות ובאופן רחב יותר ההגמוניה הישראלית הם באמת אליטיסטים אשכנזיים, שמאלנים ובעיקר מנותקים מהעם וריקובים מבפנים. ואם לא נראה לכם שההגדרה של תרבות בארץ מוכתבת על ידי קריטריונים של הגמוניה אשכנזית,
מספיק לראות כמה נתונים מהדוחות שקואליציית ליבי במזרח הציגה בנוגע לתקצוב התרבות הממוסד בארץ. ומובן מאליו שרוב מי שמרכיב את הוועדות בכל התחומים במשרד התרבות, כמו גם רובם של המנהלים של מוסדות התרבות הגדולים והמתוקצבים ביותר, הם גברים לבנים אשכנזיים. אז, עמיתי היקרים לעולם האומנות, בואו לא ניתמם, כולכם יודעים כבר טוב מאוד איך להפריד בין המעשים והאופי של בני אדם לבין היצירה שלהם כאמנים. ועם כל כמה שאנחנו יכולים להתנגד לפעולות של רגב בשדה הפוליטי, האמירה שלה כאמנית היא מספיק חשובה וחזקה כדי להעריך אותה בפני עצמה. אז בפעם הבאה שאתם יושבים בכנס תרבות או בטקס הענקת פרסים או יושבים בבית בתחתונים וצופים בטלוויזיה, קחו 2 נשימות עמוקות. תדחיקו את הצורך הפבלובי לצעוק בוז ותנסו להבין. נסו רגע להתמודד עם משהו שאשכרה מאתגר אתכם. נסו לרגע להסתכל על רגב מנקודת המבט של הקהל, ולא כמו סתם עוד ניצבים. חוץ מזה, כשאתם צועקים ככה אתם יוצאים די צ'חצ'חים. ואם נצליח באמת להבין ולהפנים את כל זה, אני מקווה שעל חורבות החומות שנפיל יחד, כולנו, תתחזק הרוח והיצירה ומתוך הסערה תקום תרבות עצמאית שלא תתבקש לצאת למלחמת העצמאות שלה. תרבות שתמשיך לבעוט, לבקר, ליצור במדינה שבה התרבות היא של כולנו. אלה, למי שלא זיהה, היו מילות הסיכום של רגב בכנס התרבות של עיתון הארץ. אז אני מציע שהשנה נערוך קמפיין ונגיש את רגב לפרס שרת התרבות ליצירה בתחום האמנות הציונית, בצעד ראשון בדרך לקבל אותה בזרועות פתוחות לשדה האמנות. כפיים?